פונים אליי הרבה פעמים אנשים שאין להם שום מושג לגבי כמה אמור לעלות עיצוב של בית, וזה בסדר. לדוגמה, יכול להגיד לך בן אדם, אני עכשיו רוצה לשפץ בית 3 קומות, התקציב שלי זה 400,000 שקל. תקציב שהוא לא ריאלי, לא מחובר למציאות. היום כשאנחנו מדברים על עיצוב של בתים, אפילו עיצוב של דירת קבלן, זה משהו שאמור לעלות 600,000-700,000 שקל, ואם זה בית פרטי אז מיליון ומעלה. למה? יש לנו פה כל כך הרבה דברים שעולים כסף. יש לנו פה את הריצופים. זה ריצופים מיוחדים מאיטליה, כל ההזמנה של הסניטרים והריצופים לבית על זה עלתה 180,000 שקל. יש לנו כאן עבודת גבס שהיא מדויקת, חדה, איכותית, גבס 4 פאזות. אחר כך יבוא עליו שפכטל בכמה ידיים עם תאורות רימלס. זה עבודה של עוד כמה עשרות אלפי שקלים. יש לנו כאן מערכת מיזוג VRF ברמה הכי גבוהה. זה עוד כמה עשרות אלפי שקלים. יש לנו את הריהוט, את הנגרות, שזה עוד סיפור של 200,000 שקלים. יש לנו את השי, שזה 50,000 שקלים. חשוב שתתייעצו במעצב שלכם, כי אני בא לעזור לכם. זה התפקיד שלי, להסביר לכם מהם העלויות של דברים, על מה אתם יכולים לוותר, על מה לא, ולדייק איתכם את הבית שלכם בהתאם לחלום שלכם ולמטרה שלכם.